שלום קובי, מתי רבקה נישאה ליצחק? לפי רש"י, שמסתמך על סדר עולם רבה, היא הייתה בגיל 3. ורש"י מסביר כך בפרק כ"ה, פסוק כ', והיא יצחק בן 40 שנה. אומר רש"י שכשיצחק היה בן 37, רבקה נולדה. והוא המתין לה, שלוש שנים כדי שתהיה ראויה לביאה. כי לפני גיל 3, ילדה תינוקת לא ראויה לביאה. מסבירים בגמרא, במסכת נידה, דף מ"ה עמוד א', כי זה כנותן אצבע בעין. כאילו, כי בתוליה חוזרים. איזה דברים בחורי הישיבה לומדים בעצם עם פירוש רש"י. בעצם יצחק נשא תינוקת בת 3, המתין לה כדי שתהיה ראויה לביאה. עכשיו תראה דבר נוסף. בפרק כ"ד, פסוק ט"ז, מסופר על השידוך שאברהם רצה לעשות ליצחק עם רבקה, והנערה, כלומר רבקה, טובת מראה מאוד, בתולה, אלוהים היה חשוב לו לכתוב בספר התורה שהיא בתולה, ואיש לא ידעה. אז שואל רש"י, אם היא בתולה, אז ברור שאיש לא ידעה. למה כתוב ואיש לא ידע? שים לב מה רש"י אומר. לפי שבנות הגויים משמרות את מקום בתוליהם, אבל מפקירות מקום אחר. כדי שהטיקטוק לא ימחק לי את הסרטון, אני לא אציין מה זה מקום אחר, אבל כל אחד אמור להבין מה הכוונה שמפקירות מקום אחר. זאת אומרת שהכתוב בא והדגיש לפי רש"י, שרבקה גם לא עשתה את הדבר הזה במקום אחר. ומה מדובר? מדובר על רבקה שהייתה בת 3. עכשיו, סדר עולם רבה זה ספר שעליו רש"י מסתמך שהיא הייתה בת 3, וזה ספר שנכתב בתקופת חז"ל, שהוא בעצם כתב כרונולוגיה מבריאתו של אדם הראשון עד מרד בר כוכבא, ולפי הסדר הכרונולוגי יוצא שכשיצחק היה בן 37 נולדה רבקה, ואז הוא המתין לה 3 שנים ויצחק לקח אותה כשהוא היה בגיל 40, כמו שכתוב בפרק כ"ה פסוק כ'. הנה מה לומדים בחורי הישיבה, איזה הבלים ושטויות ואיזה דגשים יש לתורה ולפרשנים. זה פשוט מחריד.